קודם, להגשת הפרס לזמר השנה, תנו כפיים, הרבה הרבה רעש לכוכבים שהשנה חזרו לחיינו בסערה. עדי הימלבלוי וידידיה אביטל. הבוקר שנינו מאוד מתרגשים להציג את המועמדים לפרס זמר השנה לשנת 2006. ואיזו שנה זו הייתה במוזיקה הישראלית, השנה בה שירי מימון זכתה באירוויזיון. אלבומי בכורה לקרן פלס, להרן סקאק. רגע שנייה, אומרים לי באוזניה שיש לנו פה טעות קטנה, זה מה שהיה לפני שמחקו לנו את הזיכרון. אז אוקיי, אז קבלו תיקון, השנה היא שנת 2013, ואלה המועמדים לפרס זמר השנה. המועמדים בקטגוריית זמר השנה הם דודו אהרון, תגידי לי בוא, תגידי לי כך, וקחי את הכל, עברי לידר, מי שאתה אהבת ככה, שמיר מוצא, תקליטים ישנים, שלומי שבת, הלב, אשר הוא בוער בך, תלכי עם אשר הוא אומר לך, נתן גושן, משה פרץ, אוקיי. כן, והזוכה הוא? עדי, את תפתחי? אני אפתח, זה נראה כמו חבילת פופקורן. זה נראה כמו משהו, חבילה עוברת, כן? רגע, אוי, זה כיף. והזוכה הוא? הוא? הוא העביר הרבה זמן בפסטיגל עם עדי הימלבלוי! קבלו את שלומי שבת! אני חושב שיהיה נחמד להגיד לילדים משהו על מוזיקה ישראלית. מוזיקה ישראלית זה החיים שלנו. תשקיעו בה, תאהבו אותה, תבחרו את הזמרים והשירים שאתם אוהבים, ותלמדו אחד את השני לאהוב מוזיקה ישראלית. כי בסוף מה שמאחד ומייחד אותנו כעם ישראל זה המוזיקה בעצם. אז אני באמת מאוד מאוד מתרגש שבחרתם בי. זה לא מובן מאליו. אני יכול להיות הסבא שלכם. תודה רבה לכם. תודה גדולה.